טוב, אז שלום לכל הצופות ולצופים שלנו, ברוכים וברוכות הבאים. אנחנו בשרשרת פריצת דרך. לי קוראים תום רובין, ואני נרגש להגיש את הרעיון בנושא סינסתזיה עם סמדר פריש. אני וסמדר בעצם אנחנו שנינו סינסתזים. אני אספר קצת על סינסתזיה כי אני מאמין שלא כולם מכירים את המונח, אבל סינסתזיה זה בעצם מצב נוירולוגי שמתבטא בכך שאדם סינסתז חווה איזשהו גירוי. כשאני מדבר על גירוי אני מדבר על דברים שרואים, שומעים, כל דבר שבעצם נתפס לנו בחושים. אנחנו חווים את הגירוי הזה ביותר מחוש אחד, ואני אתן דוגמה. אני אתן את הדוגמה שהיא הסוג הנפוץ ביותר של סינסתזיה, והוא נקרא כרומוסתזיה. כרומוסתזיה מתבטאת בכך שאנחנו חווים לרוב צלילים, אבל יש כאלה שגם טעמים וריחות, אנחנו רואים אותם ממש בצבעים. למשל, לקול שלי כרגע יש את הצבע הכחול, וזה לא בגלל שהתאמתי את החולצה על הצבע הכחול, זה ממש הצבע שישמע כמעט כל סינסתז שיש לו כרומוסתזיה. ידועים מעל 80 סוגים של סינסתזיה. לי למשל יש כרומוסתזיה, יש לי כרונוסתזיה, זאת אומרת אני רואה פרקי זמן כצורות גיאומטריות. יש לי ספאשיאל סינסתזיה, שזה מתבטא בכך שאני יכול ממש לפרק את הוויז'ן שלי לממש פיקסלים. זאת אומרת אם עכשיו אני רואה את המחשב אז אני יכול ממש לפרק אותו לפיקסלים ולהעביר אותו לכאן, ואני מחזיר אותו לפה. אז זה בנושא סינסתזיה. תופתעו לגלות שהרבה מהאנשים שאתם מכירים הם סינסתזים, למשל ניקולה טסלה, למשל באך, בטהובן, יש שמועות שגם אלברט איינשטיין, יש המון זמרים שאתם מכירים שהם סינסתזים. תופתעו לגלות כמה אנחנו מקבלים הצעות עבודה כי אנחנו סינסתזים. זה בעצם מחדד לנו את החושים, זה נותן לנו לתפוס בחושים שלנו מספר גירויים במקביל. אני ממש יכול לפתור משוואות דיפרנציאליות באמצעות הסינסתזיה. אז ככה, עכשיו שאנחנו יודעים מה זה סינסתזיה, אני אציג לכם את סמדר. סמדר בעצם תציג את עצמה לנו, וסמדר, סמדר פריש היקרה, תספרי לנו קצת עצמך, תספרי לנו איזה סוגים של סינסתזיה יש לך. אז קודם כל הגדרת בצורה מהממת את סוג הסינסתזיה שלך ואת סוגי הסינסתזיה שיש באופן כללי. כמו שציינת בצורה מדויקת, כרומסתזיה, שזה הסוג הכי נפוץ ביותר, שבו למעשה הצלילים והתדרים סביבנו מקבלים צבע וביטוי במרחב. אז כמובן שיש לי כרומסתזיה, יש לי גם גרפמה סינסתזיה, שזה סוג סינסתזיה שרואים אותיות בצבעים, מספרים בצבעים, סינסתזיית מרחב, spatial sequence synesthesia, שרואים את השדה האנרגטי של דברים סביבנו בצבע, בצורה. אידאסתזיה, שזה לחשוב על משהו כלשהו, יכול להיות חפץ או צבע או מילה, ונוצר קונספט מהדבר הזה. לצורך העניין, כשאני חושבת על הצבע הכחול, אני אראה גם סירה וכל מה שקשור לים, וגם אם אני אראה סירה, אני אחשוב על צבע כחול וכל מה שקשור לים. שילובים בין כל סוגי הסינסתזיה למעשה נקרא גם קינסתזיה, ויש לי גם סינסתזיית שמע וטעם שגורמת לי לטעום אותיות, לטעום מילים, לטעום משפטים או קולות. אז אלה באמת סוגי הסינסתזיה שיש לי. מדהים. סמדר, תספרי לנו בעצם מהו הזיכרון המוקדם ביותר שלך בכל הדבר הזה שנקרא סינסתזיה. מה הזיכרון הסינסתזי הראשון שלך? וואו, הזיכרון הסינסתזיה הראשון שלי, זה לא שזה קמתי בוקר אחד ואמרתי, וואו, יש לי סינסתזיה, זה עד עכשיו משהו שלא קרה. למעשה הסינסתזיה היא תופעה נוירולוגית מולדת, אז נולדתי עם זה, אז עד שלא שיתפתי אנשים אחרים איך אני תופסת את המציאות, שזה משהו שבדרך כלל לא שואלים אותך, איך אתה תופס את המציאות, אז לא ידעתי שיש לי סינסתזיה, הזיכרון הכי מוקדם שלי, שאני גם מדברת עליו הרבה בפודקאסט שלי, זה כשאני בכיתה ג' ויש הכתבה, ומביאים לנו 15 אותיות, מילים שונות, סליחה, באנגלית לזכור,
וזכרתי את כל המילים האלה בעל פה, והמורה פשוט הייתה בהלם, היא חשבה שאפילו העתקתי, וואו. וכשניסיתי להצדיק את עצמי, למה לא העתקתי, אז הסברתי לה, המילים התחלקו לצבעים ואותיות, והיה לי קל לזכור, והיא פשוט המבט שלה על השיפוט, על תפיסת המציאות שלי, גרם לי לא לדבר, לשנות את המילים שלי, לא לשתף את הדבר הזה עם העולם, כי אני מקבלת מבטים, וילדים אחרים לא מדברים ככה, אז כדאי לי להשאיר את זה לעצמי למעשה. את מביאה פה בעצם איזשהו פן קצת שלילי, ואני גם לגבי כן. הסינסתזיה, אני גם אעבור על העניין בעצם על המינוסים של הסינסתזיה. ספוילר, אין הרבה.